מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן מה קורה? בוקר טוב, מה העניינים? בוקר טוב, מה העניינים? בסדר, אני מודה שאני קצת נטפל לתשדיר הזה של פיניש עם כאן משה, תכנאי מדי חי כלים כבר. כן, יש לך איזה משהו אליו, אה? לא, אני כאילו... שנה שעברה היית גאה בזה שהם העריכו את פרק הזמן. כן, כן, שהם מקליטים כל שנה, הוא כבר לא 20 שנה, הוא כבר הגיע ל-25 שנה, אבל יש לי איזו תובנה חדשה. כן. הבחור כאילו נשמע בן 30, בסדר? זה שאומר כאן משה. נגיד יש לו קול צעיר, אז נגזים, הוא בן גג 35. לא יודע למה אתה אומר את זה, הוא יכול לשמוע כאן בכל גיל. הוא נשמע בן 30, עזבו, נו, בחייאת, כאן משה. אולי הוא לא הדליק סיגריה מעולם. אני נותן לו 35, חבר'ה. גנים טובים. אם הוא בן 35, והוא טכנאי מדיחי כלים כבר 25 שנה, זה אומר, הבן אדם מגיל 10, טכנאי מדיחי כלים, זה לא הגיוני. אולי אבא שלו היה טכנאי מדיח כלים, והוא לוקח אותו איתו. הוא אומר כאן משה, טכנאי מדיחי כלים 25 שנה, די, הבאדם ילד, נו, בחייאת. הוא לא נשמע בן 35. גולן, הוא לא נשמע בן 35. הוא נשמע. יכול להישמע בן 45 או בן 50 באותה המידה. אני אומר לך, אתה יודע, גם 45. נו, אז בן 45 ובגיל 20 הוא נכנס לביזנס, למה לא? אני אומר לך, הקריין הזה בן 30. די. עזבור, נו. ואתם תראו שהם הקליטו חדש, פתאום הקליטו, כאן אוהבי, תכנאי. כך נהנה מהשליטה ומהכוח ומהשרה. בטריטוריה המצומצמת הזאת של הקפסולות לניקוי המדיקה. כן, כן. זה מה שזה. טוב, סטימצקי, סטימצקי חוגגים עשור למועדות סטימצקי, אז יש להם מבצע, ספר שני בעשרה שקלים בלבד, וכל זה מפורסם פרסומת חדשה, מאוד מאוד בולטת, לא בגלל התוכן, אלא בגלל הנראות. כי מה בדרך כלל אנחנו רגילים את הצבעוניות של המותג סטימצקי? ירוק. נכון? הפרסומת הזו כולה אדומה, הרקע אדום, האותיות לבנות עם האוטליין אדום, ואפילו הלוגו של סטימצקי בשקופית בסוף, שהיינו רגילים לראות אותו על רקע לבן או ירוק, מונח על רקע אדום מאוד. רגע, מאוד... אבל הלוגו עצמו עדיין ירוק? הלוגו ירוק, אבל הוא מופיע על אדום, שזה הטבע המשלים של ירוק, לבטיבי עניין. באמת? הוא מאוד מאוד בולט, כן, אני לא יודע אם זה בגלל חגיגות העשור, או שזה קרית חדש וצבעוניות חדשה שזה סטימצקי, אבל כמו שאני כן יודע, זה מה שאמרתי בהתחלה, מאוד בולט, זה סחטן על העומס של כל... באופן שגם אנשים שהם לא מעצבים ישימו לב? אני חושב שכן. כן, ראיתי את זה וזה זועק, וואו, בום, ארצל של החיים, ויפה, החלטה יפה, כי כאילו עד עכשיו הירוק והלבן היו מאוד מאוד כזה, מה יהיה, פתאום זה בום, סטימצקי על כל המסך, רגע, נורא אהבתי את מי שקיבל את ההחלטה הזאת, להגיד, יאללה, בואו נלך על אדום, ולא על הירוק של תמיד. אולטרסאונד ביתי של קופת חולים כללית שדיברנו עליה בפעם הקודמת, פרסומת בכרובו של ליבי רן. מלא העירו על זה, אז אני לא יודע למה זה חשוב. תגיד ליבי רן, זה ליבי רן. אז זה ליבי רן שר שם, אולטרסאונד ביתי. אגב, זה ליבי... אבל אמרנו שזה ליבי רן. לא אמרנו, לא אמרנו. ממש סוכר זה בדיוק העניין שלא אמרנו, ואמרו לי, איך אתה לא אומר? אני לא יודע למה זה כזה חשוב, אבל הנה אני אומר. קוראים לו ליבי רן או ליבי רן? ליבי רן. לי? לא, בירן. לא, תפריד עם פאוזה, מה אתה אומר לי לי בירן? בירן שם המשפחה. יפה מאוד. נכון, בעצם. גולן טלקום, פרסומת חדשה, חוקו של צחי הלוי, כולל סלוגן חדש, גולן, תמיד בצד שלך. ואני טועה, אם ירוצו עם הסלוגן הזה, נגיד 10-15 שנה והוא יתפוס, אולי אנשים יפסיקו להגיד לי, העם עם הגולן, שאני אמר להם, נעים מאוד גולן, גולן, העם עם הגולן, אולי יגידו לי גולן בצד שלך. אנשים עדיין אומרים לך, העם עם הגולן? זה משהו שמלווה אותי שנים. גולן, העם עם הגולן, חייבים קצת יותר מעוף בתחום שאתה עובד בו. היה חתיכת סיסמה שכנראה ממש אפקטיבית לאורך הרבה מאוד שנים. כן, אבל מי משיב לשמו של אדם אחר בסיסמאות אפקטיביות? אני מקווה שגולן בצד שלך יתפוס, וזה גם נכון, אני תמיד בצד. אתה תמיד בצד. אתה תמיד בצד, אני גם תמיד העם איתך. משחק מילואים. ולראיה, משה טכנאי מדיחים, מה שהחליף את קולו בקרוב. יש לנו משחק מילים לבוקר, קבלו, יש קולר חדש, אומני הקרציות וברוצים מתלווים. בפרסומת יושבים שני גברים בגינה, שכלב של אחד מהם מתגרד. אומר בעל הכלב לחבר שלו, תראה איך הוא מתגרד. עונה לו החבר, שרף אותו. תסביר בעל הכלב ואומר, נראה לך שבגלל קרציות אני אסרס אותו?
ומה מסתבר של הקולאז' קוראים סרסטו. סרסטו, כן. מה זה שני אנשים? זה דניס ומישל, זה מצילי בעלי החיים הגדולים. כן, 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 נכון, נכון. אני לא ידעתי את השמות כאן, אז אמרתי לא נתרבב, אז אמרתי שני גברים. זה כאילו גם הבחירה בהם. נכון, נכון. שעושים את הלינצ'ים באנשים שמתעללים במארגנים, כמעט לינצ'ים. אז הבחירה בהם היא חכמה, אתה צודק על ההערה. וסרסטו, זה היה קצת, קוראים לו מוצר סרסטו, אבל... עובד, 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 עכשיו אתה תופס תחת משחקי מילים. גם בהקשר של כלב זה מאוד... לא, זה לא רע, זה לא רע. לא רע. יכלו ללכת על עבר ולהגיד לו מה הוא עשה עם הכלב, סרסטו. הבנתם? כאילו על עבר, סרסטו. איך הוא פתר את הבעיה? מול, הכלב שלו היו פרושים, איך הוא פתר את הבעיה? סרסטו. סרסטו, בדיוק. סרסטו. הוא סרס את הכלב, לא, סרסטו. טוב יותר, אתה צודק, טוב יותר משום דבר. לסיום, לסמינר הקיבוצים יש יום בית פתוח. יום פתוח. איך קוראים לזה? יום בית פתוח. יום פתוח. יום בית פתוח? אולי מעניין נדלן, אתה צודק, יכול להיות שזה יום פתוח. זה נשמה של מתווכת. מעולם הנדלן. בהתחלה, לסמינר הקיבוצים יש יום פתוח. הקריין בפרסומת אומר את המשפט, הסטודנטים להוראה מצביעים באחד, סמינר הקיבוצים. וחשוב מה עושים הסטודנטים שמראים בפרסומת. מצביעים. כולם עושים ומצביעים. אז פשוט, תמונה של מלא סטודנטים מצביעים, ואני שמח איזה מזל שהם חיכו מאיתנו את הפה-אחד. פה-אחד, כן. פה-אחד, איזה מזל שהם רק... נכון, שיש מלא מלא עיניים, מלא מלא עפים, אבל פה-אחד. טוב, גולן! יותר טוב מלהצביע. והולכים על הפה-אחד. טוב, ביי גולן, תודה רבה. ביי. תודה לכם, ביי.